שלום רב, אנחנו נמצאים פה בכיתת אנימציה. התחרות שאנחנו הולכים לעשות עכשיו היא תחרות הצוואר המתלבש. לעדיאל יש צוואר, כמו שאתם רואים, ארוך, עם נתונים מאוד מרשימים, מאוד מאוד מרשימים. עכשיו, מה שאני הולך לעשות זה לבדוק בעצם באמצעות כאפה האם הצוואר שלו באמת מתלבש כמו שאני חושב. אתם רואים, זה צוואר שמקבל משהו כמו 7. לא, מספיק. כמו שאתם רואים, יש שיער ארוך, שזה כבר מוריד לו נקודות. כאילו 10 הוא לא יקבל בטוח. עכשיו, דבר שני, יש לו את הדינוזאור הזה, שזה גם מוריד לו נקודות. עכשיו, אם עדיאל קיבל משהו כמו 8.5, אפילו הייתי נותן לו, דרור, כבר הציון שלו מתחיל מ7. תוריד את הצוואר בבקשה, מר שיפמן. אבל יש לנו פה הפתעה, כי זה איכותי דווקא, למרות הכל זה מתלבש של הדינוזאור. מה, ילד חרא, תכף אני אצא על כולכם. הצוואר של שיפמן, למרות שהוא ככה בייס בהתחלה, אנחנו מחליטים לתת לו... 9. לא, 9 אתה לא תקבל 7.5. 7. אצל מנו, האמת שיש פה קצת שיער הזה, אבל הוא לא מפריע, כאילו זה בסדר. בואו נבדוק את האיכות. מעולה, מעולה. חלול. אני נותן למנו משהו כמו 7.5. אתה יודע מה? לא, אפילו 8. בכיף, אני נותן לו את 8. אני הכי גבוה עכשיו, לא? כן. זה מגניב. לטל ארביב, כמו שאתם רואים, זה מאוד יפה, מאוד מגולח פה, מאוד חלק. זה כבר מעלה לו את הציון. הצוואר שלו יותר רחב ממה שאני רגיל לראות, אז... ככה, זה קצת מוריד את הציון, בוא נראה את השיר. הצוואר של טל מקבל ממני ציון של 7, לא משהו. מי אתה? מי משהו? איך זה יכול להיות? רק 7? אני מאוד מאוכזב. אני חשבתי שאני אקבל לפחות 9, אם לא 10. אבל כשהוא אמר את זה, זה נורא הפתיע אותי. אני לא ציפיתי לזה. רומן. רומן, כמו שאתם רואים, יש לו שיער ארוך, שזה כבר מפיל לו את הציון לאיזה 6, כאילו. עכשיו בואו נבדוק את האיכות של ה... למרות שה... לא רע, לא רע. לא רע, למרות השיער, זה כאילו מתלבש. של רומן פה. אני מחליט לתת לרומן ציון של 6.5. לא טוב, אבל זה יותר ממה שציפיתי לך. אוקיי, אז ככה, הציונים שיש לנו הם, דבר ראשון, עדיאל בראש הטבלה, הוא בעצם עומד עם ציון של 8.5 בסולם הקאפות, שזה יפה מאוד. אם אני לא טועה, אחריו מגיע דרור עם ציון מאוד מפתיע, למרות השיער הארוך ולמרות הרבה דברים שעמדו באמצע, הוא מקבל ממני ציון של... תביאו לו איזה קופה שישתו. של 7.5. טל ארביב קיבל ציון לא טוב, למרות הנתונים הטובים שהיו לו, הוא קיבל ציון לא טוב בסולם כאפות, הוא מקבל ציון של 7. מנו לעומת זאת מפתיע אותנו עם ציון מעולה של 7.5. למרות הנתונים, אמרתי, הצוואר שלך קיבל ציון יפה, למרות השיער המסריח שלך שמפריע. רומן נופל בענק, כצפוי, עם השיער הארוך שלו. הוא נופל עם ציון של 6.5, אין מה לעשות. לכן אנחנו נאלצים לתת את הפרס לעדיאל, למרות שהוא מגעיל. להענקת פרס דג הזהב, לצוואר המתלבש ביותר, אנחנו עוברים אל עדיאל כהן. איך אתה מרגיש עם הדג שלך, עדיאל? אתה קיבלת את הפרס של הצוואר המתלבש ביותר, האם אתה גאה בזה? איך זה גורם לך להרגיש? מה הולך? תהיה קצת מקצועי, קצת... בעקבות התנהגות לא הולמת, אנחנו נאלצים להדיח את עדיאל כהן. למרות הציון הכי גבוה שהצוואר שלו קיבל, הוא מקבל... הציון שלו יורד בצורה דרסטית על התנהגות לא ספורטיבית, והפרס של דג הזהב עובר לדרור שיפמן. דרור, מה יש לך להגיד על פרס דג הזהב? קודם כל אני נורא מתרגש, אני רוצה להגיד ש... אמנם הייתי מקום שני וגזלתי מעדיאל את התואר, לא גזלת, אני לא חושב שהוא היה זכאי לתואר, אני מאוד מאושר וזהו, ואני מאוד מודה לך. 3, 4, ו... הופה!